היום אתה יכול להסתכל על העולם שלנו? גנץ, שמנץ, לפיד, לפידים, מדורות, שריפות, את תשאל, רמטכ"לים עליך ישראל, כולם אלופים, כולם אלופים. איזה יופי. אבל איזה אלופים הם? אלופים בלעזור לערבים. אלופים בלהחזיר את המדינה, אלופים בלקרוע את המדינה. הזוי. שמעתי, שיהיה בריא, ניתן לספר לי היום, שהחליטו במדינת ישראל לקצץ בתקציב של הרוצחים בעזה. מה זה קצץ בתקציב? זה קצץ להם את הראש, תקציב אז הם אבו מאזן התלונן. מה זה? איך אתם קצצים לי בתקציב? מה ניתן לרוצחים? אתם מבינים? כאילו הוא בא בתלונה. מה, אתם השתגעתם? איך אני אשלם לך? אז איך יהיה מחבלים? איך הם יצאו לפיגועים? אתם לא רוצים, צריך לשלם להם כסף. אני לא אשלח לכם מחבלים, אני אומר לכם, זהו. אני לא אשלח לכם מחבלים, אתם לא משלמים, אתם לא מקבלים מחבלים. מה לדבר? זה מטומטמים, אתם קולטים על מה לדבר? זה הזוי. טוב, לא, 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 תשלחו מחבלים, נשלם לכם, תפעדו, יהיה בסדר. אנחנו נגיע למחיר, אל תדאגו, נתאזן. אבו מאזן, נעשה מאזן, איזון, מאזן. מאזן, אל תדאג, מאזן. מאזן גרזן על המוח של אמא שלך. רשע ארור, ימח שמו, אבו מאזן, יש לו דם של תינוקות על הידיים שלו, זה הרשע הזה, תדעו לכם. זה ניפץ תינוקות על הסלעים. וזה אני צריך לדבר איתו בכלל? זה צריך לדבר איתו בכלל עם הרשע ארור הזה, עם הרוצח הזה שדם על ידיו. אני שואל אתכם שאלה. כמה הוא רוקד על כל ילד שנהרג עם מח שמו ויאבד זכרו? היום השם ייקח אותו, אפילו השם לא רוצה אותו. אומר לו, קח אותו, ומה אני אעשה איתו? שיקחו אותו למעלה, אולי שאב קצת מים, אולי... אני אומר לכם, אני משתגע, אני משתגע, עד כדי מטומטם, עד אפשר מטומטם. לא, תביא לנו את הכל, אם לא, אנחנו לא נשלח מחבלים. אני אומר לכם, אנחנו נפסיק את העבודה, אין עבודה יותר. אתה רציני. אין כסף, אין כסף, לא רק אין כסף, תחזירו לנו את כל הכסף על מה שעשיתם פה נזק במדינה. כמה כסף בזבזנו על טילים רק עליהם, לא שווה, כמה כסף בזבזנו של לראות עליהם טילים. אני לא מדבר בכלל על אדם יהודי שנשפך, על בתי עסק שנהרסו, על חיים שנהרסו. כמה היינו צריכים לקחת פיצויים מהם, לוקחים פיצויים מגרמניה, אתם יודעים כמה פיצויים היינו צריכים לשלם לנו ואנחנו משלמים להם כסף? תגידו, זה לא מדינה הזויה? אז זה לא הזוי, תראו לי עוד מדינה אחת מטומטמת כזאת, שמישהו יגלה לי את הסוד הזה. עוד מדינה אחת שמשלמת כסף למחבלים. תראו לי אחד, תראו מה שאתם רוצים. אני אומר לכם, אתם יודעים מה? אין בעיה. אתם זוכרים? ספטמבר השחור? אתם יודעים מה היה שם? רבותיי, ערבי יודע להתנהג לערבי בסעודיה. אתם יודעים מה הוא עשה? אסד אמר יופי. מי זה היה שם? שכחתי את השם שלו, לא אסד, אסד זה ב... רבותיי, הוא יצא לרחוב עם מכונות תת מקלע להפגנה שלהם. חוסיין, אמרו לו, מגל זו, אומרים לו אין. מגל זו, אומרים לו אין. הקצור, אומרים לו קצור. רבותיי, הוא מוריד אנשים ברחוב כמו שאתה מוריד ברחשים. והוא ידע שזה השפה. מאז מישהו מדבר איתו? זה יזרים את הראש שלו בכלל. את הראש להרים. זה תיתן לו יד, אוכל לך את הראש. אבל לא מבינים כלום. לא מבינים כלום. כי אין שכל של תורה. דוד המלך שיוצא למלחמה, רדוף אויבי ואשיגם, לא אשוב עד כלותם. אתה יודע מה זה כלותם? מחלה אותם, לא משאיר אחד חי. כולם מתים. רוצח טוב זה רוצח מת. עכשיו אתה בסדר. עכשיו אתה בחור טוב, לא מזיק. ועכשיו נפשך כעפר לכל תהיה. שכן של עפר. הביתה! אתה רוצה להסתובב פה ולהרוג? לא פה. מדינת ישראל עושה מתקני כליה כדי לכלוך. אתם יודעים כמה כסף הוציאו על זה למתקני כליה, לכלוא את כל הפליטים האלה שעושים פה צרות, כל האוגנדות האלה, כל אלה שהגיעו לפה, איך קוראים להם אריתראים ולא יודע מה. אתם יודעים כמה מעשי אונס הם מבצעים? אתם יודעים כמה גנבות, כמה רציחות? אתם לא טוב קולטים. אתם יודעים כמה... מי שיכול לעבור היום בתל אביב בלילה, ליד תחנה מרכזית, זה ארלם. תהיה גבר, תעשה שם סיבוב. אני מציע לך, תעשה סיבוב בעזה, אל תעשה סיבוב שם. אני לא צוחק אתכם. פחד אימים. מה עשו מתקני כליה? מה אמר בג"ץ? אחרי שהשלימו את כל המתקני כליה, את כל הכסף, ים כסף! לא, אסור לכלוא אותם, זה לא הומני. הזוי, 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 הזוי. אתה רואה כשאין תורה אין שכל. אין שכל. אתה
רואה, כשאין תורה אין שכל, הכל הולך הפוך. להילחם בשונא שלך, אתה מקרב את השונא. האויב נהפך לאויב, האויב נהפך לאויב, והאויב נהפך לאויב. במקום שילחמו בשונאים, נלחמים אחד בשני.